אני חולם על הנכד הזה. נהייתה לי צרבת. אם אני אראה אותו עוד פעם אחת, למרות שאני לא יכול, אז אני אכניס לו בוקס לתוך הביצים כמו שהוא עשה לי. תראו מה הוא עשה לי, בלץ. זה מאוד כואב לי. ולאדי, כן, יוליה. מישהו בא לבקר אותך. מי זה? אנג'לינה ג'ולי. מה? אנג'לינה ג'ולי. תכניסי אותה, נראה מה יש לה להציע לי. ולאדי. אנג'לינה? ולאדי. אנג'לינה? ולאדי, תחמוד אותה. ביי ביי. סבא! סבא! בלט, מי? זה נכד שלי. לא, סבא, התגעגעתי אליך. לי מהעיניים שלי. לא, סבא, למה? אני לא רציתי לראות אותך יותר בחיים אני שלי. מצטערת. אני הבאתי לך מתנה אפילו. איזה מתנה? קודם כל חיבוק. חיבוק? כן. חיבוק? חיבוק. לא. אוקיי, לפחות לא נפצעתי. מה המתנה? המתנה זה, תרגיש. מה זה? פפת אגרוף! אוי לא, אוי לא. למה, זה נכד טוב. שלי, אתה יכול להגשים לי משאלה? מה סדר את הסבא? בוא אליי. בוא אליי, נכד שלי. פתאום שמאלית! בני! לא! מה חטאתי? מה עשיתי? לא!